אנחנו עם חברת הכנסת ציפי לבני, שלום לך. שלום רב. מה חשבת על ההופעה של ראש הממשלה בנימין נתניהו אתמול במקום הפיגוע בתל אביב? זאת הייתה הופעה מאוד בעייתית. חשבתי שנכון היה שבא כדי לשדר לעם ישראל מסר של ביטחון, של נחמה, של תקווה, של לקיחת אחריות, כלום, בדיוק ההפך. מאוד הזכיר, הדבר הראשון שאני נזכרתי בו גם, היה שנת 94, כשנתניהו ראש האופוזיציה מגיע אחרי הפיגוע היום ונורא בקו 5, ומאשים את הממשלה, ו-20 שנה אחרי הוא מופיע כראש ממשלה, ושוכח שהוא ראש ממשלה, יש לו אחריות. והאחריות היא, אתה לא רוצה שתי מדינות, תתנהג כמו ראש ממשלה של מדינה אחת. צריך לאסוף את הנשק במגזר הערבי, תעשה את זה. לפני למעלה משנה אני הבאתי את העניין הזה לשולחן שלך. במקום לדבר באופן מאוד מטריס, מאוד משלב את היצרים, מאוד לא מאמין, זה היה לי עצוב. כי דווקא אחרי האירוע הזה, כל ראשי המגזר הערבי, שלא לדבר על האבא שהסגיר את הבן, יצאו וגינו. אז הרמיזות האלה כל כך מכוערות, כל כך לא מנהיגותיות, כל כך לא למקום המתאים ולזמן הזה. כן, את מאשימה אותו בהדרה של המגזר הערבי, בהסתה נגד המגזר הערבי, אבל זה אותו נתניהו שבשבוע שעבר אישר תוכניות במיליארדים לשיפור תשתיות במגזר הערבי. נכון, נכון. חלק מהבעיה אצל נתניהו זה הפער בין המילים למעשים. זאת אומרת, יש דברים שהוא עושה והם צריכים לעשות, אבל אם זה לא מדבר לבייס הפוליטי שלו, זה יוצנע. אישרת כבר תוכנית למגזר הערבי? תדבר על זה אתמול. תגיד, אנחנו נקרב את אלה שהם אזרחי ישראל, כך אנחנו מתייחסים אליכם, אבל נאכוף את החוק על אלה שמפירים את החוק, יהודים וערבים כאחד. מה נתניהו הוציא מהתוכנית הגדולה שנעשתה למגזר הערבי? אתם תבנו לגובה, ואנחנו נאכוף את החוק. הוא מדבר כל הזמן לבייס הפוליטי שלו. זאת גם הבעיה בכל מה שנוגע לניהול הסכסוך עם הפלסטינים. הוא לא מסוגל לומר את מה שהוא עושה או צריך לעשות, ולא עושה את מה שהוא מבטיח לעשות. זה חלק מהבעיה. מה את היית עושה אחרת? איך היית מטפלת אחרת בגל הטרור? מאז גל הטרור כל ההתנהלות הייתה אחרת. בוודאי שאכיפת החוק ומאבק בטרור זה דבר שכולנו היינו עושים אותו דבר. הייתי עובדת עם ראשי המגזר הערבי כדי לאסוף את הנשק הלא חוקי כבקשתם. הייתי באה איתם לציבור הערבי ועושה את זה כבר לפני זמן. הייתי חוזרת או מחזקת את שיתוף הפעולה הביטחוני עם הרשות הפלסטינית, מנסה לחזור למסע ומתן ומקלה בכלכלה שם כדי לעזור לביטחון שלנו. יש פיגועים של אווירה, מטפלים בוודאי נגד הטרוריסטים, ברשתות החברתיות צריך לטפל, אבל גם עושה עוד צעדים שיכולים לשנות את האווירה, שנתניהו יודע בראש, אין לי ספק בזה, שצריך לעשות, אבל הוא מסתכל על הבייס הפוליטי, חושש מזה שנפתלי, איך אמר פעם בנט, יכניס לו כדור כמובן וירטואלי בין העיניים, יהיה עליו ביקורת, הוא משחק את אותו משחק שהביא אותו לשלטון הפעם, של ערבים, נגד ערבים, נגד שמאל, נגד עמותות, נגד ממשלות זרות, אבל זה רע למדינת ישראל. זה משאיר אותו בשלטון, אבל זה רע למדינת ישראל. את מדברת על איסוף כלי נשק לא חוקיים במגזר הערבי, אולי בכלל במדינת ישראל. אז השאלה א', למה לא עשיתם את זה כשאת היית בממשלה? וב', צריך לומר שהיום דווקא השר לביטחון פנים מדבר על הקלה במתן רישיונות בנשיאת נשק. קודם כל, הרגע הבהרתי, כשאני שמעתי מראשי המגזר הערבי, מראשי הרשויות, שזה מה שקורה אצלהם, מיד הבאתי את זה לקבינט. דרך אגב, הם ביקשו שני דברים, להיפגש עם ראש הממשלה, ושהמשטרה תתחיל לאכוף את החוק שם. שני הדברים לא בוצעו. ראש ממשלת ישראל, אחרי הרצח של אבו חדר, פחד להיפגש איתם, כי אולי יצלמו אותו, יושב עם איזה נציג ערבי, שזה מנוגד למה שהבייס הפוליטי שלו אוהב, והדבר השני, גם את פעולת האכיפה לא ביצעו. אז אני את חובתי כשרה בממשלה, בעניין הזה לפחות עשיתי. דבר נוסף, זה באמת דבר והיפוכו. בעיניי זה חלק מהסרת האחריות, כשהממשלה הזאת אומרת לציבור, תדאגו לעצמכם. תראי, היום בתל אביב, משפחות שיש להם כסף מממנות שומרים בגן ובבתי הספר. לפני שבוע למיטב זיכרוני, או בחודש האחרון, הממשלה העבירה
מיליונים רבים כדי לספק ביטחון בהתנחלויות ביהודה ושומרון. הטרור הזה זה לא הפנימה, הוא נמצא בכל מקום. לא יכול להיות שהביטחון יהיה תלוי בכסף שיש להורים, זה דבר אחד. ודבר שני, מי שצריך לספק ביטחון זה השב"כ, המשטרה וצה"ל, לא אזרחים לעצמם. כי התוצאה היא תוצאה שבסוף תהיה יד קלה על ההדק ונתחיל לראות איבוד שליטה, פחד, שנאה, אקדחים על המותן, יכול להוביל לתוצאה הרסנית. האמת היא ששר החינוך נפתלי בנט נתן דוגמה אישית, הוא מסתובב עם נשק. ביקרתי את שר החינוך על הדוגמה האישית הזאת. אני יודעת שאני חיה במדינה שגבר וגבר זה ללכת עם אקדח על המותן. אני ראיתי את הנשקים מונפים בחתונת השנאה הזאת לאוויר. צריך להחזיר פה את השליטה לידי הממשלה, היא זאת שצריכה לספק ביטחון. מספיק עם המערב הפרוע. אז אני רוצה לשאול אותך מהידע האישי שלך. נתניהו אומר שהמשטרה נמנעת ולא נכנסת לכפרים ערבים בגלל שהיא חוששת. זו באמת המציאות? ככה את מכירה אותה? תראי, הייתה מציאות כזאת בעבר שטופלה. בעבר, למשל בחלק מהכפרים הבדואים בנגב, זה אני עוד מדברת מתקופת כהונתי הקודמת כשרת משפטים, המשטרה הייתה נעצרת במבואות הכפר, אבל בעקבות החלטה מנהיגותית, גם של ראש ממשלה דאז, גם של אריק שרון, גם של מפקד הפיקוד, וגם עם תוספת כוח אדם, הם נכנסו, התחילו להיכנס פנימה ושינו את המציאות. ולכן זה עניין של החלטה, עניין של כוח אדם, ועניין של נחישות, וצריך לעשות את זה. כן, עכשיו אני רוצה לשאול אותך בעקבות הגשת כתב האישום נגד הרוצחים של משפחת דוואבשה, האם החוליה הזאת היא המעט שמכסה על המרובה? עד כמה שאת יודעת? קודם כל יש תופעה כזאת. נוער הגבעות זה לא דבר חדש. זאת אידיאולוגיה שהיא לא חדשה. בזמנו גם דרשנו להכריז עליהם כעל ארגון טרור ולא רק כעל התאחדות בלתי מותרת. אז הקבינט החליט ללכת 90% ולא רצה עדיין לקרוא להם ארגון טרור. בין היתר כי זה בין, גם כי התאחדות בלתי מותרת יש מספיק כלים, ואני טוענת היום קל וחומר, דווקא כשיש חבר כנסת שאומר אין טרור יהודי, צריך לקרוא להם בשמם, מדובר בארגון טרור, רוצה להרוס את מדינתנו עלינו, לא מקבל את התפיסה של יהודית ודמוקרטית, רוצה מדינת הלכה, רוצה להפיל את כל, לא רק את השלטון הנוכחי, אלא את כל התפיסה שלנו, את מדינת ישראל. בוודאי שזה לא צומח סתם, זה חלק מתפיסה שהם לוקחים עוד 5 צעדים קדימה. אבל כשמתחילים עם רבנים שאומרים לא להזכיר דירות לערבים, כשמחנכים לאותה שנאה, שמחנכים לעליונות על פני אחרים, שלא מכירים במה שקורה מעבר לקו הירוק, אז לצערי זה לא, אני לא אשים אף פעם ציבור שלם, לא פה ולא פה. אבל אנשים שיש להם אחריות צריכים להבין שאתה לא יכול לקחת אדם צעיר או לפעמים ילדים 80% מהדרך ולקוות שהם יעצרו שם. וזה מתחיל קודם כל בחינוך, וצריך להחזיר, מדינת ישראל צריכה להחזיר לעצמה את החינוך הנכון, אבל עוד פעם, זה מחזיר אותי לעוד כל מיני פסילות ספרים ודברים דומים שקורים היום במערכת החינוך. וזה בוודאי לא מוסיף לזה. כתב האישום, אגב, קובע שמדובר בחברים בארגון טרור. אז השאלה האם צריך לנהוג בהם כמו בטרוריסטים פלסטינים, גם במהלך המשפט, ובהמשך אולי להרוס להם את הבתים. קודם כל, השאלה של הריסת בתים היא שאלה של הרתעה, כן או לא, וזאת שאלה עובדתית שבודקים אותה פר מקרה. פוליטיקאים אוהבים להכליל, אבל ככה גם השב"כ וגם משרד המשפטים נוהג, ובצדק, וככה זה גם עובר בגץ. ביחס להתנהלות של השב"כ אליהם, כן, זה ארגון טרור, הם רוצים לחרב עלינו על הבית, זה יוצא מקרבנו, אני לא מקבלת את התפיסה של ראש הממשלה, אצלנו זה מעט ושם זה הרבה, לכן זה לא כל כך נורא. זה נורא והיום כי זה חלק מאיתנו, ואני כן קיבלתי, לא רק אני, אלא במסגרת ועדת המשנה למודיעין של ועדת חוץ וביטחון, קיבלנו דיווח מהשבק, הכל נעשה בפיקוח משפטי, עם הרבה מאוד פגישות, גם עם פרקליט המדינה, יועץ משפטי לממשלה, בתי משפט, זה נעשה בהתאם לחוק במדינת ישראל, ומספיק עם הבכי נהי של חלק מתומכיהם,
שהשב"כ לא בסדר. השב"כ עושה את עבודתו למען כולנו, וצריך לקבל תמיכה מכולנו. צריך להגיע ולחקור גם את הרבנים או את האנשים שנותנים להם רוח גבית? אני בעבר, התשובה היא כל מי שעובר על החוק ומסית לאלימות, בהתאם להגדרות שיש היום בחוק, צריך לעשות את זה. אמרתי את זה גם בעבר, זה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים את זה, ואני כבר יודעת הרי מה יקרה, ברגע שזה יהיה, אז שוב יתחילו צעקות שמנסים ליצור את עליונות ההלכה והרבנות על פני החוקים והערכים שלנו ובתי המשפט ובית המשפט העליון, ושוב נשמע את הדיניין שצריך להרוס את בית המשפט. יש כאן מאבק, לפעמים הוא סמוי, לפעמים הוא גלוי, על אופייה של מדינת ישראל. אני רוצה כאן מדינה יהודית ודמוקרטית, אבל יהודית על פי הבנתי, כפי שכתובה גם במגילת העצמאות. יהדות שאיננה שונאת ואיננה הורגת אחרים, אלא יהדות שמגנה על עצמה ועל ערכיה. חברת הכנסת ציפי לבני, תודה רבה לך. תודה רבה.